שלום לכולם, ברוכים השבים, הנמצאים והבאים לזמן חורף תשפ"ג. אנחנו ממשיכים, מה שהתחלנו בקיץ, שנקרא למעלה מהזמן, ולמרות שבסוף זמננו לא היה קצת מניעות, אנחנו ממשיכים לעסוק באיך לעבוד את הקדוש ברוך הוא, על פי תורתו הנפלאה של רבנו צדוק הכהן הגדול מלובלין, ואנחנו הגענו לאות ע"ז. אנחנו, בזה תהיה שעקועה בעזרת השם, וגם מחר, בהפסקת הצהריים. בסדר? משתיים, עשרה, עשרה לשתיים. מה שרשום במערכת. אז אנחנו באות ע"ז, וכולי תקווה שנספיק היום <coughs> לפחות שתיים, שלוש פסקאות, בעזרת השם. טוב, אז אני אקרא את כל הפסקה כדרכנו, ואז נצלול פנימה. אפילו אדם גדול ביותר, אם יש בו פגם במשפחתו, אין להידבק בו, כי אם הוא מפני... <coughs> כי אם הוא מפני גודלו, אין זה מזיק לו, יזיק לזרעו. וכמו שאמרו ביבמות, אפילו נהבי כי יהושע בן נון, לא יאיבנה לי בארתא. ומכל מקום דקדק ואמר כי יהושע בן נון, ולא כמשה רבנו עליו השלום. והפוסקים הוכיחו מזה, זה אסור לומר כמשה רבנו עליו השלום. מכל מקום, טעם יש בדבר, כי משה רבנו עליו השלום הוא שורש התורה, ומצד כתר התורה הנחוש למשפחות. וכתר תורה מונח לכל, ואיתה ממזר תלמיד חכם קודם לכוהן גדולה מארץ. ולכך משה רבנו עליו השלום קיבל הערב רב. ולכן ולכך אילו אבא כמשה רבנו עליו השלום, רצונו לומר תלמיד חכם גדול בדור, שזהו כמשה רבנו עליו השלום, כמו שאמרו ז"ל במסכת שבת, ועוד כמה מקומות. משה שפיר כאמרת, הו יאיב, רק יהושע בן נון רצה לומר צדיק מזער עד יוסף מושל ביראת אלוהים. ואמרו ז"ל במסכת יומא, אל מאמינים פרס על הציבור, אלא אם כן קופה שיש ארצית תלויה לו מאחוריו. ונאמר בי מלאכים ימלוכו, ואדרבא, למו רואים יותר לכך? כמו שאמרו בנדרים, יזהרו בבני עניים שמהם תצא תורה, כי מקום התורה דווקא בכלים שבורים, ויסוד תורה שבעל פה רבי עקיבא והוא משפחת גרים, וכן רבי מאיר עמוז על ביראובן שלא יכלו חבריו לרדת סוף דעתו, ואף הוא מזער הנירון קיסר, וכן בבני קיני חותן משה עלו מעיר התמרים כדברי רז"ל בסנהדרין, שישבו בלשכת הסנהדרין. טוב, זו פסקה מעניינת. כי יש פה עצה טובה כמה שמעותה בנושא שידוכים, שאולי אנחנו בציבורנו המזרוחניקי ככה, הכל טוב ויפה, כביכול, לא כל כך חווים את נושא השידוכים והייחוס, אבל בחלקים נרחבים בעם ישראל, ואני עכשיו לא אומר עם דעתי בעד או נגד, אני מניח שזה גם וגם, בדרך כלל יש שידוך, כן? לא מכירים מלמטה, מרגנים מלמעלה, למעלה זה לא בקדוש ברוך הוא, כאילו, בוודאי שהכל מקדוש ברוך הוא, מה שנקרא המיועדת, ביידיש זה הבשרת, אבל עדיין... ייחוס, בוודאי שמי שמגיע משפחה מיוחסת של רבונים גדולים או מיוחסים כלכלית, לפעמים יותר נוח, נכון? אז כדרכו של רבנו צדוק היו מנובלים, ומי שלא הקשיב לשיעור ראשון בסדרה או לפודקאסט יורצייט על הביוגרפיה של רבי צדוק, הנושא השידוך אם לא היה פשוט. כן, היה לו, היה לו קשר ראשון, זה גירושים, ואז קשר שני שער יפה וכולי. בואו נראה מה אומר פה על הנושא הזה, וכדרכו של רבינו צדוק, הוא לוקח את זה לא רק לנושא השידוך עם הגשמי-הלכתי, אלא ליסוד גדול בעבודת השם, איך אפשר, איך אפשר וצריך לעבוד את השם על פי ההדרכה הזו. אפילו אדם גדול ביותר, גדול, גדול, שהוא מה שנקרא כליל המעלות, באמת פרפקט, כמו שצריך, אם יש בו פגם במשפחתו, אין להידבק בו. כלומר, מי שהוא הזרע, הייחוס שלו, הזרע שלו, נקי וזך, אז לא כדאי לו להשתדך עם מישהו שהוא גדול, אף על פי, הוא, הוא בעצמו מושלם, נכון? אממה, יש בעיה בייחוס. שימו לב, פה רבנו צדוק גדול מנובלין לא כותב מה הפגם בייחוס. זה מעניין, מה זה פגם בייחוס? מה זה פגם גנטי? בעיה גנטית, זה אומר שיש מישהו במשפחה שהוא השתמד. או דיטלש, או, או, מה זה, הוא לא מתייחס פה מה זה פגם. או שיש שם נטייה לכעס, אגב גם פגם זה נטייה שהיא זה משהו מאוד סובייקטיבי. מה שפגום בקהילה אחת, אולי בקהילה אחרת, כן, יש מקומות שבהם אם החתן עשה צבא, אז כמובן זה שם או ניו זה כתם גדול. יש מקומות שאם החתן לא עשה צבא, אז זה גם כתם גדול, נכון? אז זה תלוי, וזה מעניין שפה הוא לא אומר מה זה הפגם. אבל מה הוא אומר? ודאי שזה משהו רוחני בכל מקרה. למה? כי אומר פה, אפילו אדם גדול ביותר, מה הבעיה? כי אם הוא מפני גודלו, אין זה מזיק לו. כלומר, נכון, אותו גדול שמתחתן עם אותה אחת ממשפחה פגומה, בעייתית, אז בגלל שהוא גדול, זה לא יבוא לידי ביטוי אצלו. אבל מה אומר? אם אין זה מזיק לו, יזיק לו לזרוע. אבל בדור הבא, מה שנקרא, זה פגם גנטי. כלומר, יש פה איזשהו מום רוחני, פגם רוחני. שיכול להיות שמכוח הגדלות של החתן זה לא יזיק לו. אבל בדור הבא זה יתגלה, כי מי אמר? הגמרא בנדרים דף פ"א, כן, זה שאבא תלמיד חכם, אין שום הוכחה ש... שגם הבן וגם הנכד הוא בדרך התורה והמצוות. ומי שכן, מפית אחת ומפית זרע זרעך, אז מובטח לו. כמו שאמרו ביבמות, שם הגמרא ביבמות דנה באדם, במישהו שבא לרב, כן, גדול המורים בבבל, שהוא תנא ופליג, ואבא של אותו אדם היה גוי, אמא שלו הייתה יהודי, איך יכול להיות? כנראה שבויה או משהו כזה שהגוי בא עליה, הוא אנס אותה, משהו כזה שלא נדע, והוא נולד. ועכשיו אמא שלו יהודייה ואבא שלו גוי. ואז הוא שואל את רב, מה הלכה? יהודי או לא יהודי? הוא אומר לו, ודאי שאתה יהודי. הוא אומר, אני יהודי? אז תן לי להתחתן עם הבת שלך. כן? זו שאלה טריקית. אז מה אמר לו רב? רב אמר לו, אפילו נהבי כי יהושע בן נון, ויאביני לי ברתע. אפילו אם הייתי צדיק. גדול הדור, כמו יהושע בן נון, החלומות הלילה, אתה יכול לחלום. לא היית מקבל את הבת שלי. הוא אומר לו את זה עליו, לא? מה? אתה היית כמו יהושע בן נון. אפילו אתה כיהושע בן נון, נכון. אתה כיהושע בן נון, אני כן, הנה הכי נעמי, נכון, צודק. ומכל מקום, צודק, צודק, ומכל מקום הוא דקדק ואמר, כיהושע בן נון, ולא כמשה רבנו עליו השלום. אז הוא אומר פה, בכל זאת, רבצדוק למדן, אומר, והפוסקים חוכו מזה, דאסור לומר כמשה רבנו על אבא שלום, כי נאמר, ולא קם בישראל, נביא כמשה. נכון? אבל יש טעם בדבר, כן? מה זה טעם בדבר? על פי פנימיות. למה רב אומר לו, אפילו יהושע בן נון לא, שמאמינה שאם משה אז, אז כן, למה משה רבנו כן? למה אם היית כמו משה רבנו כן, הכל היה בסדר? מה ההבדל בין צדיקותו של יהושע לצדיקותו של משה, ופה זה כבר מתחבר אלינו, גם לא בהקשרי וענייני שידוכים. אומר צדוק, אומר את זה הרבה לאורך כל הכתבים שלו, וכידוע יש הרבה כתבים, כי משה רבנו עליו השלום הוא שורש התורה, ומצד כתר התורה אין לחוש למשפחות, וכתר תורה מונח לכל. ואיתה מסכת הוריות, ממזר תלמיד חכם קודם לכהן גדול עם הארץ. הרי מה יותר מיוחס מכהן? מה יותר אנטי ייחוס מי מממזר שאסור לבוא בקהל? אומרת הגמרא, ממזר, ממזר תלמיד חכם קודם לכהן גדול שהוא עם הארץ. כלומר, מצד, מה זה מצד הכתר? מצד השורש של התורה? מה זה הכתר? ספירת הכתר. כלומר, מהשורש של המציאות בשורש של המציאות אין שום פגם. וחלק יסודי מהתכונות של הכתר זה היכולת של לשאת הפכים. כלומר, להכיל גם את העין וגם את העני. גם את היש וגם את העין. ככל שאדם הוא יותר גדול, אז הוא יכול להכיל בתוכו יותר ניגודים. ניסיתם פעם לחוק על הרב ראם? גם, גם אם אתה חלוק לחשוב את אחרי מן, מה הוא יסביר לך למה שאתה אמרת, זה גם חלק מה שהוא התכוון אליו. אוקיי? לא ברצינות. אני אומר, ככל שאדם הוא גדול יותר, אז זה לא נמדד במה, כמה הוא אוסר. זה לא, זה לא, זה לא. אלא כמה הוא יכול, מה שנקרא, להכיל בתוכו. לכן הצדיקים הגדולים באמת, זה לא זה לא בסדר, זה לא בסדר, איתו לא, איתו לא יתחתן. לא נהפוך הוא. יש להם את אהבת ישראל הגדולה ביותר. הם מוצאים מכנה משותף עם כמה שיותר אנשים במגוון רחב יותר. ולא רק לגור ביישוב עם אנשים כמוך. כן? שזה... אני ואפסי עוד, שזה בעיקר אפסי ואפסי עוד, אוקיי? כשאדם שהוא אחד הוא שלם, אז תוסיף לו עוד 0, 0, 0, מה זה יהיה? מספר גדול יותר. אבל אדם שהוא בעצמו 0, אז יש לו עוד, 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 עוד מספרים, מה זה יהיה? 0.1, אבל <אז> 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 זה, לא, זה לא משנה, אוקיי? ככה אומר הבן איש חי. ולכן הנקודה היא באמת פה שמצד הייחוס של הכתר, ולכן... היכולת של הכתר וגם לרדת עד המקומות הנמוכים ביותר מכוח הכתר. יש לנו פעם אחד האדמו"רים, מחנוכה יצא מחדרו לאזעקה, והיה התחסיד הם משחקים דמקה, סיפור חביב עליי. אז כמו תלמידים בישיבה תיכונית, מה הם עשו? כן, הזיזו, ישר זרקו, כן, הם עושים את הגימורש, כן. כאילו ש... אז אמר להם הרב, אתם לא צריכים להסתיר ממני, הכל טוב. אם אתם יודעים את החוקים, אתם יכולים לשחק. אז היו חסידים טובים, שאלו הרב, מה החוקים? כן, כאילו שהם יודעים מה החוקים. כלומר, אני אגיד לכם מה החוקים של אדם אדמקה. אפשר ללכת רק קדימה ואי אפשר ללכת אחורה. אפשר כל פעם, שלב אחד, אי אפשר לקפוץ שני שלבים. לפעמים כדאי להפסיד שלב אחד, כדי אחרי זה לאכול ליריב שני שלבים. וכשאתה מגיע עד למעלה, תעשה מה שאתה רוצה, תלך קדימה, אחורה, תקפוץ, זה כבר, זה מבחינת הקטע, אוקיי? אם אתם משחקים ככה, תשחקו וזה נכון. בהתחלה הולכים קדימה, לא, לא נבהלים, לא הולכים אחורה. לפעמים צריך ירידה, צורך עלייה, להפסיד משהו כדי לאכול ליריב שניים. טק-טק. כשאתה טק. מגיע למעלה כבר, מה שנקרא, דאבל, בגלל שפט כבר מלך, כל אחד איכשהו קורא לזה, אתה יכול, מה שנקרא, שורה שלמה, קדימה, אחורה לדלג, אבל זה לא כל אחד, כן? לא כל אחד מגיע לרמה הזו. ובאמת, זה נקודה. ואומר פה, מצד הכתר, אנחנו לא חוששים נכוס למשפחות. מספרים, מחר בלילה זה הילולה של קדוש השם מכובד, מרן הרב עובדיה. זכיר <אחיר> צדיק וקדוש לברכה, שאנחנו נספר לנכדים שלנו, שיספרו לנינים שלהם שהסבא רבא היה בדור של הרב עובדיה, מי שזכה לראות בכלל, אוקיי? Okay? שהוא השתדך עם אשתו ארבלית מרגלית, ולפני השידוך, חמיב לעתיד, אבא שלו מרגלית, לא רצה את השידוך. הוא בא לראש ישיבת פורט יוסף, רבי עזרא עטייה, חכם עזרא עטייה, שהציע את השידוך. רבי אברהם פתל קראו לו, הוא היה רב חכמי, חכמי צובה, חלב, כן? בסוריה, שעלה לירושלים. והוא אמר לו, עם כל הכבוד, מי אתה מבין? מי זה חכם עובדיה? מי היה אבא של חכם עובדיה? מה הוא היה? ראש ישיבה? משגיח? מה הוא היה? ירקן. ירקן, בעל מכולת בשוק בבוכרים. זה הכל. אבא שלו אפילו לא היה אישי בבוכר. היה לו מכולת ודוכן של ירקות. זה מה זה, מכולת. מה אמר חכם עבר עטיה לרבי אברהם פתאל? תקשיב, אם אי פעם יזכרו אותך ואותי, זה בגללו, לא. okay? אוקיי? אז תעשה לי טובה ותכניס את הברכה לתוך ביתך, אוקיי? Okay? וזה מעניין, באמת היה להם זוגיות, ממש, ממש היה גילויי אהבה מאוד מיוחדים במרן הרב עובדיה וברבית מרגלית, וברוך השם, אבל מרן הרב עובדיה, צריך לדעת. זה לא משפחה של 500 שנה רבונים וכולי. אבא שלו היה בעל מכולת. לא יודע מה היה סבא שלו, אבל אבא שלו היה בעל מכולת. וזכה למה שזכה בצורה בלתי רגילה. ולכן מישהו אחוז בכתר תורה, אז אין מה לחוש לייחוס של המשפחות. ולכך, משה רבנו עליו השלום קיבל הערב רב. כלומר, משה רבנו, שהוא אחוז בספירת הכתר, אז הוא מבחינתו מי הוא קיבל אפילו לעם ישראל? אפילו את הערב רב. עכשיו, זה לא היה טוב בסוף, נכון? כי בשמות ל"ב, פרשת קיצר, חטא העגל, מה הקדוש ברוך הוא אומר למשה? לך רד כי שיחט עמך. אומר שמה שם, מה זה עמך? עמך ולא עמים, מי זה עמך? מי גרם לחטא העגל? הערב רב. כלומר, אלה שאתה קירבת, דווקא הם. ולכך, אילו, כלומר, אם אותו תלמיד... בן של גוי, שרצה את ביתו של רב לאישה, אילו הוא היה כמשה רבנו עליו השלום. רצונו לומר, תלמיד חכם גדול בדור, כלומר, לא משה רבנו אובייקטיבי, אבל אומר, כתוב באזור הקדוש, גם בתנא פרק מא' מביא את זה, התפשטותא דמשה בכל דור ודור. כלומר, אם היית משה רבנו של הדור, אז בסדר, זה היה מסכים. שזהו כמשה משה רבנו עליו השלום, כמו שאמרו מסכת שבת, משה שפיר כאמרת, הווה יאיב רק כי יהושע בן נון. רוצה לומר, מה זה יהושע בן נון? זה צדיק מזרח יוסף, הרי יהושע בן נון הוא צאצא משבט אפרים, שהוא מושל בעירת אלוקים. אני מזכיר שלפי חז"ל, מי הייתה אשתו של יהושע בן נון? רחב, נכון. מטווחים בקט"ז, מגילת דף י"ד. תסכימו איתי שרחב לא למדה בסמינר וולף ובני ברק, אוקיי? וגם לא בבית יעקב אחר. אוקיי, okay, רחב הייתה לפי חס"ל בת חמישים, אחרי ארבעים שנה במקצוע שלה. או שהיא מכרה ירקות, או שהיא מכרה את גופה, יש שתי שיטות בפרשנים, אבל ודאי וודאי שהיא לא הייתה בת סמינר. אוקיי? Okay? אז דווקא יהושע התחתן עם רחב. ואמרו זה ביומד דף כ"ב, אין מעמיד פרנס על הציבור. הנה, פה צריך להקדים, קודם כל מרחב יהושע הגמר אומרת שיצאו גם נביאים וגם כהנים. נכון? שיצאו מבני בניה של, של רחב, אחד מהם זה למשל ירמיהו, אחד מהם זה יחזקאל, יחזקאל בן בוזי, יש שני פירושים מה זה בן בוזי, שהיו מבזים אותו, מבזים אותו שהוא בא מרחב, צוחקים על הייחוס שלו, או בן בוזי, שבעצם יחזקאל הוא בנו של ירמיהו, הכהן שהיו מבזים אותו ברחובות ירושלים, לא משנה כרגע, בכל מקרה... גם מה? גם, גם דוד, דוד. דוד, נכון, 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 גם דוד לא היה כביכול מייחוס, לא היה... עד שאתה שואל עליו, מה במעודפה ע"ו, ע"ו, עד שאתה שואל עליו, אם מפרץ, אם מזרח אתי, כן, מה אמר שם דאוג? דואג האדומי לשאול, שלפני שהוא יוצא לקרב עם גוליית, תשאל אם הוא בכלל ראוי לבוא בקהל, כן? כי גירשוני מסתפח בעד השם, כן? דוד אמר, בתוך המשפחה שלו, לא היה ברור אם הוא בן של פילגש, הוא מחלק מהאחים או לא. בכל מקרה, מפה ועד סוף הפסקה, <coughs> בעצם רבנו מסביר עכשיו את היתרון, מה המעלה של אדם שיש לו פגם בייחוס. אם ברישא הוא אמר, טוב, לא להתחתן, אומנם אדם הוא גדול, אז זה לא יזיק לו, ואז הבאנו פה את האגדת הרבה ומות על העניין של, של אותו בן של גוי ובן, ובן של יהודיה שרצה להתחתן עם מיתו של רב, עכשיו הוא אומר, לא, עכשיו יש מעלה דווקא באותם אנשים שבאים מייחוס פגום. מה המעלה? אז דווקא בגלל זה שהוא מרגיש את השפלות, <coughs> דווקא בגלל זה הוא יכול לזכות לכתר תורה. ולכן דווקא שורש תורה שבעל פה מגיע מגירי הצדק. ואמרו ז"ל, מספיק נת יומה, אין מעמידים פרנס על הציבור, אלא אם כן הוא קופה של שרצים תלויה לו מאחוריו. ונאמר, בי מלכים ימלוכו. מה זה אומר, בי מלכים ימלוכו? מה הכוונה? כלומר, כל ההתנסות וההשררה, היא על ידי התורה, ולכן דווקא בכוח התורה לתקן אפילו את האיחוס המשפחתי הפגום. יש בדיחה ככה על השידוכים שבודקים את האיחוס, ש... שמגיע אדם, הוא כבר בן, מה שנקרא, הוא מבוגר, הוא כבר בן 90, כן, גר צדק שמגיע מעיראק ואין לו יכולת להוליד, אז מי ישנחו לו? ישנחו לו. עיראקית, הכרה שאין לה רחם שהיא בת 90, כן? מי זה הרי? בפרשה הבאה, אברהם ושרה, נכון? כן, אז זה ככה בדיחה, אבל אני אומר, כאילו, הוא אומר פה, דווקא יש מעלה, לפעמים, שיש איזשהו פגם בייחוס, אז דווקא זה יכול להוביל את אדם לזכות לכתר תורה בגלל השפלות וההכנעה שלו. בי מלאכים ימלוכו, ואדרבה, הללו, כלומר, אלו שיש להם ייחוס פגום, הם ראויים יותר לכך. כמו שאמרו מנדרים, היזהרו בבני עניים, אני מוסיף פה מילה אחת, שדווקא מהם תצא תורה. בוא נדבר אחד מגדולי מעתיקי השמועה ומוסרי התורה ומנחיל אותה ברבים, בדור שלנו, ובטח לדורות הבאים, מבחינת רש"י של הדור, זה הרב שטנזלץ, יכת ריק לברכה. מי היה אבא של הרב שטנזלץ? מי הייתה אמא של הרב שטנזלץ? הרב שטנזלץ בעתמו לא גדל בבית דתי. אפילו גדל בבית אנטי דתי. כפשוטו, ממש ככה, בבית ממש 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 לא דתי. הוא חזר בתשובה בגיל תיכון, נקרא צוף התיכון, רק אחרי שנפגש עם כמה חב"דניקים בנערותו, וניסו לשכנות אותו לא להיות דתי, הוא אמר, אני לא יכול להיות, לחזור בתשובה עד שאני לא יודע מה זה להיות דתי, אז תגידו לי מה ספרי היסוד שאני צריך ללמוד, אני אלמוד איתם, ורק לאחר מכן אני אחליט אם אני רוצה להיות עובד השם או לא. אז הם אמרו לו שהוא צריך ללמוד את כל הש"ס בבלי ואת ליקוטי תורה של בעל התניא. אז הוא אמר בסדר. אז הוא למד בתיכון את כל התלמוד בבלי כחילוני ואת כל ליקוטי תורה ותורה של בעל התניא, שזה כבר פנימיות התורה, סיים אותם, ואז הוא החליט שהוא רוצה להיות דתי, אוקיי? אבל עד אז, עד אז, אבל, כן, הרב שטנזלץ, תסכימו איתי שהיינו מסכימים להשתדך, כן? זה אדם האדם הגדול בענקים, כן? זה לא זה, אבל הוא לא בא מבית דתי. אז היזהרו מבני עניים, עניים זה לא כלכלה בכך, דווקא עניים בייחוס, עניים במשאבים, שלא גדלו בקדושה וטרה, שמהם תצא תורה. כי מקום התורה דווקא, שימו לב לביטוי פה, מקום התורה דווקא בכלים שבורים. אומר רבי מקוץ, אין שלם, אלא אין שלם מלב שבור. דווקא שאדם... אני לא סתם הרבי היה ישר, תמיד את הניגון של בעל התניא, צמא לך, נכון? כן, בקודש חזיתיך, חלוקת חזית כבודיך. שזו נקודה מעניינת. מה זה הצמאון הזה? למה הגמרא אומרת בבשרת ברכות, שבעלי תשובה, במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים אומרים אליו עומדים. כי הצדיק הוא נולד בלבשלוש מפעל של קולרים. הוא לא יודע מה זה צמאון למים. הוא מעולם נהיה במדבר יהודה, כן? שמה לך נפשי. ודווקא באה לתשובה שרק בגיל 25 תפסתם בו בידיים, וגילה מה זה קב"ה ואלוקות, מה זה זמן וניצול תורה, אומר, אבל מה עשיתי עד עכשיו? אז עכשיו יש לו את האטרף ואת הרבק, מה שנקרא, כמה שיותר, לנצל את הזמן. תמיד כשאני נפגש עם תלמידי ישיבה מחוץ לכתלים, מכל מיני גילאים שונים ואחרים, אז אני שואל את החבר'ה, אם הייתם עכשיו חוזרים לישיבה, מה הייתם עושים אחרת? ויש תשובה שחוזרת על עצמה. היינו מנסים, כולם, מנצלים את הזמן יותר טוב. עכשיו יותר טוב ללימוד בקיאות, ללימוד הלכה, ללימוד דיון, חסידות, לא משנה מה. אבל לא היינו מזמינים את הזמן. כן, אדם היום שהוא עובד, בדיוק דיברתי בדרך לפה עם, עם מישהו מחוץ הכתלים, שמוקיר ומכיר את הישיבה היטב, והוא אומר, אני מלמד, מה שהוא מלמד, משהו, מורה, ושיעורים פרטיים, הוא אומר, ויש לי רק שלוש שעות בשבוע לשבת שאני מרוכז. לא לחטוף כאילו בדרך, במעלית, בין המנחה לערבית. יש לי רק שלוש שעות מלאות בשבוע. עכשיו, הוא אומר, ואני לומד, ברוך השם, לומד נגלה, נפטר, הלוואי על כולנו. אבל ברדאי שאם הייתה נותנת עכשיו שנת שבתון, אז מה היה קורה? אמר לי פה אחד הרמים, שאני בשבתון זה הכי פרודוקטיבי אצלי. אז אני לא רואה בעיניים, אין טלפונים, אין כלום, אני רק אני יודע, כי עכשיו שנת שבתון, אחרי זה מה יהיה? אחרי זה חוזר ללמד בבא קמא, ללמד סוכה, לא יודעים מה... בכ... תלמידים, עכשיו אין לי, עכשיו אני, אז אני, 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 אני רק, מה שנקרא, אני את הזמן. ולכן דווקא המקום הזה, דווקא... איך אומר פה? כי מקום התורה דווקא ברגלים שבורים. ויסוד תורה שבעל פה רבי עקיבא. מי זה רבי עקיבא? רבי עקיבא בן יוסף, מה האיחוס שלו? מי זה אבא שלו? גר צדק שמגיע בקודש, כן, מה האיחוס שלו? לא, לא רבי חמיליז'אנסק, מה האיחוס שלו? סיסרא, הוא צדדה של סיסרא. סיסרא, אתם זוכרים? ספר שופטים? זה לא אחד מן אדם צדיקים שבדור. אוקיי? ממש לא. וכן רבי מאיר. שאמרו זר, שתבינו מה זה גדולותו של רבי מאיר, שלא יכלו חבריו לרדת סוף דעתו, ואף הוא, על פי הגמרא בגיטין, מי הסבא קדישא, ראש השושלת של רבי מאיר? נירון קיסר, שגם הוא לא אחד מראש הל"ו, אוקיי? אפשר לדבר גם על נונקלוס וכולי, וכן מבני קני חותן משה עלו מעיר התמרים, כדבר הזל, דווקא צאצאים של יתרו, והם ישבו בלשכת הסנהדרין. אז אם אני מסכם, בחלק הראשון של הפסקה אומר רבנו צדוק אבינו בנין שצריך להימנע ולהתחתן עם אדם שיש לו פגם, יש לו איכוס פגום. אבל בחלק השני אומר דווקא מי שיש לו איכוס פגום, שאת המעלה של עליהם נשבר ונדכה ואז אלוהים לא, לא תבזה. דווקא ממנו יכול נזכות להשגות, להשגות הגדולות ביותר של ירת הכתר, ששם האיכוס לא רלוונטי. וזה משהו שמאוד יפה בציבורנו, שאנשים משתדחים מאהבה ודינמיקה ולא בהכרח לבדוק מה, מי קבור באדמה וכן מה האיכוס בדברים האלה. טוב, יש פה סטירה כביכול, יש לא. אני חושב שזה לא סתירה, זה שתי רמות שונות. ברובד הראשון, אומר פה מי שיש ייחוס פגום, לא להשתדך איתו, אלא אם כן אתה מבחינת מה רבנו, ברובד השני, אולי יש דווקא יתרון שבחיסרון. לכן אני סיכמתי את הפסקה במילים, הסיכוי והסיכון בייחוס פגום. אוקיי? הסיכון, שאתה אדם גדול, אז זה לא יפגע בך, אתה בחור ישיבה, הכל טוב ויפה, אבל אולי בזרחה זה יבוא לידי ביטוי. מה שנקרא שיש מחלה תורשתית או פגם גנטי, זה לא בא לידי ביטוי ב... ב... בילדים. בכל מקרה, בנכדים הוא בא, בא לצורך העניין. אני עם עיניים חומות, אבל בנותיי עם עיניים כחולות. עכשיו, גם ההורים שלי עם עיניים חומות, וכל האחים והאחיות שלי עם עיניים חומות. אז איך יש עיניים כחולות? למדתם ביולוגיה גנרתוסיבית, זה נכון. אבל סבתא שלי, תכנונה לברכה, המתוקה, מה? היה לה עיניים כחולות. אז זה דילג על אימא שלי, דילג עליי, אבל לבנות שלי זה הגיע. בסדר. אז לפעמים זה בא לי, אז זה, זה מידה טובה מרובה. למען דמר, שעיניים כחולות זה מידה טובה מרובה, אוקיי? אבל זה יכול לבוא גם בנים בנפש בעניינים האלה. טוב, אז עד כאן פסקה ע"ז, בואו נעבור לפסקה ע"ח, שהיא מה שנקרא מתכתבת, ממש המשך לפסקה ע"ז. פסקה א"ח, פעמים גם בנים רשעים, אפשר שיהיה נצמח איזה טובה לאב מהם. כן? אמרנו, גם יחס פגום, מישהו כבר התחתן, זהו, הבנים שלו יצאו רשעים, לא עלינו. כעניין אברהם, שיצאו ממנו ישמעאל ובני קטורה, שיצא פסולת על ידיהם. אלא שבזה צריך שיזכה האב שיופקע תורת זרעו מהם, כמו שכתוב באברהם, כי ביצחק יקרא לך זרה. וכמו שאמרו בעשרת השבטים שנטמעו בין הגויים, בסוף פרק כמה דבעמות, לא זזו משם עד שעשאום כגויים גמורים וידעו דברי הרמב"ן על פסוק שורש פורר ראש ולענה ועל זה אמר לחזקיה שלא רצה להוליד בנים כי רש"י יוולד לו בן רשע. בעד יקשי דרחמנה למה לך? להרימן השם מאותם שאין להם חלק לעולם הבא ומכל מקום היה נאבד את השלום משיח בן דוד וכל השלושלת הקדושה מן העולם מילולו לא נולד. ומצינו וייקוד העם והשתחררו בפרשת בו ופרש רש"י סמכו על בשורת הבנים והרי שם הוא בשאלת מה העבודה הזאת לכם, שהוא שאלת בן הרשע, כדאי ת'באגדה, ואף אתה כעת שיניו וכולי. ואפילו האחרי סמכו על בשורת לידתו, הוא במדרש, ותנחומא מפורש להפך, היל, שם, הינשם, של שלמה חב השלום, שמבקש בן והוא יהיה רשע, לא ייתן לו השם יתברך. כן, מי שרוצה לראות שם למטה, בהערה 33 בהוצאת מכון ברכה, אבל גם בהוצאות אחרות זה קיים, אני מניח. אז הוא שם מביא שם, דורש את ה"אתה תשמע שם נכון לשבטך ועשית כל אשר יקרא אליך", אז הוא אומר פה מה זה העניין, בסופו של דבר שאם אדם מבקש בנים אבל אתה רואה שיהיו לו בנים רשעים, אז אל תקשיב לתפילה שלו. כן, זה יסוד גדול, הרב בני, ראש הישיבה, נשיא הישיבה, מזכיר לא מעט פעמים שמעתי ממנו את העניין בשם הפסיכבונים מבשיסחה, שכתוב שערי דמעות לא ננעלו, נכון? אז שואל הפסיכבונים מבשיסחה, אם הם לא ננעלו אז למה צריך שערים? לכאורה מה? תמיד שיהיה פתוח. אז אומרים שיש לך, לא, צריך את השערים. למה? כי לפעמים אנשים בוכים על שטויות. ואז השערים מונעים אותם, תפילות על שטויות, שיכנסו פנימה לקודש. אז זה לכם צריך את השערים. טוב, בואו נצלול פנימה. פעמים גם בנים רשעים. אפשר שיהיה נצמח איזה טובה לאב מהם. קניין אברהם, שיצא ממנו לפני בני קטורה. ולכאורה איזה טובה נצמחת? לאברהם, מזה שיש לו בן כמו ישמעאל, או מששת הבנים שילדה לו כתורה, אומר פה שיצא פסולת על ידיהם. עכשיו זה לא רק אצל אברהם, גם ביצחק. מי יצא אצל יצחק? עשו, נכון? אגב, גם אצל אברהם וגם אצל יצחק זה הבן הבכור. אבל אצל יעקב, גם מיתתו שלמה, כולם חלק בקודש. אבל אם אצל יצחק לא יצא פסולת, ואם אצל אברהם לא יצא בדמות עשו, בני כתורה ו וישמעאל, אז ודאי שיעקב לא היה זוכה, אבל, אגב, זה נקודת הכשל של האחים, בשלום פרשת וישב, אבל האחים לא הבינו את זה. האחים חיו בתולדה, בתודעה, סליחה, הם עוד פגשו את עשיו, הדוד שלהם, והם שמעו שהיה לסבא יצחק שני בנים, יעקב ועשיו, יעקב הוא הממשיך, עשיו הוא נדחה הצידה, והם שמעו סיפורים, עוד יעקב היה בן 15, שסבא שלו נפטר. מי זה סבא שלו? אברהם, והם שמרו סיפורים מאבא יצחק, שגם ליצחק היה אח, היה להם דוד גדול. שהיה מבוגר מאבא שלהם בכמה שנים? מה? נחשוב אה, ב-14 שנים. כן, ב-14 שנים. הוא נולד כשאברהם היה בן 86, כי אברהם נימול בגיל 99 ואיש מול בן, ושל... בן 13. רק שאחרי שנה נולד יצחק, שגדול מאבא יצחק ב-14 שנים, וגם הוא נדחה חוצה, כן, בפרק כ"א, מבראשית. אז תחשבו, אתה גדל בבית כזה, אתה מסתכל ימינה, מסתכל שמאלה, ואז אתה אומר, טוב, מעניין, מי אבא ידחה הפעם. ופתאום אתה קולץ, יש איזשהו ילד שמסלסל בשערו, וקטונת פסים, ולא יוצא לו למרעה, וחולם חלומות שכולם משתחווים לי, וגם בשמש וירח, ואחד עשר כוכבים. אז לכאורה מתבקש, אתה תהיה, יוסף, אתה תהיה העשב שלנו, אתה תהיה איש מנהג המשפחה, ופה הייתה נקודת הכשל של האחים שהם לא הבינו את זה, הם לא הבינו, הם לא למדו, בצדוק. רב הם... יעקב כתוב ראשית אני, הראובן נו, אז? אולי קשור לזה שלהם. שראשית עונו לא היה בקדושה. כן. שהיה כמו שצריך. כל ו... כל ו... כך יצא... ול... יצא בסדר, אבל אני אומר, נכון, אתה צודק. אבל יעקב הוא בן של יצחק בקדושה. יצחק הוא בן שאמרה בקדושה. אברהם, מי זה אבא שלו, של אברהם? זה טרח, זה ביה שנידה כתוב בזוהר. זה לא סתם, זה ממש מהקליפות. אז בואו נראה. פעמים גם בנים רשעים אפשר שיהיה נצמח טובה לאב מהם. כנראה לאברהם שתמיד ישמעאל ובני כתורה, כתורה שיצאה פסולות על ידיהם. אלא התנאי הוא שבזה צריך, כלומר, מה זה התנאי שיהיה מזה ש... ברכה? שיזכה האב שיופקה תורת זרעו מהם. ואז הם כבר לא יחשבו בכלל על ראש אל אברהם שכבר ישמעאל ובני כתורה ועשיו. לא נחשבים, כמו שכתוב באברהם, כי ביצחק יקרא לך זרה, כלומר, למהות ישמעאל בבני כתורם. המשנה בנדרים, דף כ"ט, נגיע לזה עוד כחודש, בדף ימים בעזרת השם, אם אדם אומר, איני נהנה לזרע אברהם, אומרת המשנה אסור בישראל, אבל מותר בו בדוקו חרבים, שואלת הגמרא, והאיכא ישמעאל, כתוב, כי ביצחק יקרא לך זרה. כלומר, ביצחק ולא בישמעאל, והאיכא עשו, כתוב ביצחק ולא כל יצחק, כמו אומרת הגמרא. אוקיי? כלומר, שבעצם גם עשיו וגם משמעאל הם לא נחשבים חלק מאברהם ויצחק. וכמו שאמרו בעשרת השבטים, שנטמאו בין הגויים בסוף כמה דבעמות, דף י"ז, לא זזו משם עד שעשאום כגויים גמורים. מה זה כגויים גמורים? כלומר, גויים גמורים בזה שהם התחתנו עם גויות, ואז כביכול נפרד חלק קרה מישראל. וידעו את דברי הרמב״ם, פסוק שורש פורי ראש ולענה, הם מחומש דברים, שם, ועל זה אמר לחזקיה, שלא רצה להוליד בנים. נכיר כן, את הגמרא בברכות דף י', כן? חזקיהו, סליחה, ישעיהו בא למלך, ישעיהו הנביא למלך חזקיהו, אומר לו, כן, צר לביתך כי מת אתה ולא תחיה, מה אם מת ולא תחיה, מת אתה בעולם הזה תחיה בעולם הבא, למה? שאתה לא מקיים מצוות עד פריאה ברביעיה. ואז אומר לו <חזקיהו, חזקיהו לישעיהו, מה אומר לו? כי ראיתי ברוח הקודש מה הוראה, ראה, שייתן ממנו בן רשע. ואז מה אומר לו, ישעיהו, בן אמות, כן? כלה נבואתך. מה אומר, מסרם אומר לו, בעד יקף שתרחמנו למה לך? כאילו, מה אתה מכניס את שלך בשיקולים עתידיים? זה שיקולים של הקבוצה שברוך הוא, אל תתערב! ואז הוא אומר לו, כן, כלב ועדך וצא, ואז בסוף הוא אומר לו, טוב, תן לי את הבת שלך ישעיהו, הזכות שלי הזכות שלך, ואז נולד לו בן. איזה בן? מנשה, שהיה צדיק? לא. התשובה היא לא, מה? היה מלך רשע. נכון שאחרי זה חתכו לו חתירה, והוא עשה תשובה, אבל בהתחלה היה רשע. יש דיון שם בגמר בסנהדרין, אם הוא בן עולם הבא, לא בן עולם הבא. אז אומר פה, כן, חזקיהו שלא רצה להוליד בנים כי רש"י יוולד לו בן רשע, בעד איכר שא דרחמא למה לך? והרי מנשה מאותם שאין להם חלק לעולם הבא. ומכל מקום, מה זה אומר שאני אומר? מכל מקום. כלומר, אם חזקיהו המלך לא היה נושא אישה ולא היה יולדת מנשה, היה נאבד חס ושלום משיח בן דוד, כי יש פה חוסר, וכל השלשלת הקדושה מן העולם אילו לא נולד. כלומר, בשורה התחתונה, נכון, מנשה היה רשע גמור, אבל מזה צמחה תועלת גדולה לכלל ישראל, למרות שהוא היה רשע, ומצינו, אפשרת בוא, וייקוד העם וישתחוו. ופרש רש"י, שמחו על בשורת הבנים, והרי שם, ובשאלת מה העבודה הזאת לכם, מי שואל את זה? הבן הרשע, כדאית בהגדה, והפתה כעת שינה וכולי. ואפילו אחי, כלומר, עוד ראש פורם צדוק, אפילו אמן סמכו בשורת הבנים, על איזה בנים הם סמכו? שיהיו להם בנים שהם ישאלו, מה עבודות לכם? בנים שהם רשועים ארורים, לא עלינו. ואפילו אחי סמכו על בשורת לידתו. כלומר, צריך להודות על... גם על לידת בן רשע, ולכן ישראל סמכו מאוד. אבל במדרש בתנחום המפורש להפך, אין שם, זה תפילת שלמה המלך, עליו השלום, שאם יבקש בן והוא יהיה רשע, לא ייתן לו השם יתברך. כן? עד כדי כך הוא אומר, שזה בעצם מעניין הנקודה הזו, כי רב צדוק בעצם בא ליישב את הנקודה הזו. בוא נראה מה רב צדוק כותב בספרו פוקד עקרים. אחד הכתבים, מה אני דווקא פוקד עקרים, שהוא עוסק שם, כידוע רב צדוק לא נפקד. אולי לא היו לו ילדים. כתב ספר שנקרא פוקד עקרים אה, בעניין הזה. וטעם החילוק, כלומר טעם החילוק, מה בין המדרש פה שאומר שהם סמכו לכאורה שיש בן אפילו שהוא רשע, לעומת תפילת שלמה במדרש תנחומה, שהוא אומר שאם זה תפילה על בן, בן רשע, אז עדיף שלא ייוולד בכלל. אומר את זה רק בפוקד עקרים, וטעם החילוק הוא כי אם היה שם יודע שהעתיד להוליד רשעים ולא יהיה בהם שום לחלוכית של קדושה עד סוף כל הדורות, אז גם השם ימנע ממנו. אבל מה שמבוא על פרשת בו, בבשורה שסמכו בבשורת הבנים, שם הוא הבטחת השם מעטמו עליהם, בוודאי עם פיליון לא תוציא הרעות. רק עתיד לתת מבנים אלו של שלט טוב, ולכן סמכו בבשורה הזו. כן, זה חילוק מתוק מבש. גם בפריש צדיק לפרשת בו, הוא מבין מתייחס לזה, אומר, והיה אמרו אליכם עבדות לכם, מה זה והיה? אין והיה לשון, שמחה. והיה, שתי תיבות, חילוף אותיות י' כו' כ', זה צירוף שהוא התהפך קצת. אומר שלמה המלך, בעצם אין מחלוקת בין השמחה של עם ישראל פרשת בו לתפילה של שלמה במלכים בהקמת בית המקדש. למה? לפי התנחומה. כי מה שלמה המלך, אם זה בן רשע, אז שלא ייוולד. בן רשע, הכוונה, עצוב כל הדורות. איך משה רבנו, לפני שהורג את המצרים, מה הוא עושה? וייף אין כה וחור, וירק איש. מה ההמשך? וייך את המצרים ויתמנעו בחול. אז לכאורה פשט, הוא מסתכל ימין, שמאלו, לא, אין מצלמת אבטחה, אף אחד לא עולה את זה ליוטיוב, לא עשו את זה בN12, נכון? יאללה, השיעור לא, לא מוקלט, הרבה חופשי, יאללה, בוא נהרוג. אז אומרים חז"ל, לא, הוא לא, ואין כן איש. הוא הסתכל על המצרי הזה, ואמר, רגע, אולי יצא ממנו אוסקר שינדלר, חסיד אומות העולם, שבשנות ה-40, במאה ה-20, יטילו עשרות יהודים? לא, אז לא נהרוג אותו. אולי יצא פה איזשהו כומר שיזריח יהודים באנקוויזיטה ולא יש הוא בדק עד סוף כל הדורות שמותו מצרי, אין מצב, לא יהיה שום דבר טוב, אף אחד לא יתגייר, לא חסיד דימות עולם, אפשר להרוג אותו. אז אומר שלמה המלך, בתפילה שלו, אם אתה רואה שהבן הוא רשע עד סוף כל הדורות, אז זה. אבל אם לא, אז צריך לשמוח, כמו בריאה הזה מנשה, שהמלך רשע. אבל הוא היה, מה שנקרא, רוע הכרחי, בדרך של שלשלת המלוכה, שבי מלכים ימלוכו, עד שתהיה הקדושה של מלך המשיח. בסדר? ולכן אנחנו לא יודעים, וטוב שכך, איך הקדוש ברוך הוא, מה שנקרא, מגלגל גלגולים, מתקן תיקונים, מזווק זיווגים בעניינים האלה. זה לא, לא דברים שהם, מה שנקרא, פשוטים וטריוויאליים. וצריך לדעת שגם אם לאדם יש כביכול בן רשע, מה זה בן רשע? כמה אפשר להיות רשע בדור שלנו? צריך הרבה סבלנות. הסבלנות היא לא רק בכאן ועכשיו, הסבלנות היא פרספקטיבה של, של עתיד. להתקדם קדימה, ולא לעבוד, ולא לעבוד בכוח עם ילדים. זה לא צריך לדעת. צריך, מה שנקרא, לפעמים להפסיד בקרב ולנצח במלחמה. הדבר תורה האחרון של האדמו"ר הקדוש מצנד קלויזנבורג, הלא רבי יקוטל יהודה אלברשטיין, מצנד קלויזנבורג נתניה, שהיה בשואה, ואיבד שם את אשתו ואחד עשר ילדיו, והתנער מעפר, הגיע לנוהק, התחתן. נולדו לו עוד שבעה בנים, שבעה בנים ובנות. הדבר התורה האחרון שלו כבר למעלה מגיל 90, הוא נפטר בתשנ"ד, בט' בתמוז, תשנ"ד, לפני 28 שנים. היה בחנוכה תלמוד תורה בירושלים של חסות צאן, חסות מאוד מאוד גדולה. ושם הוא סיפר ואמר שפעם, והוא בתור ילד בחיידר, בקלויזנבורג, או בצאן, ורודניק, היה מאחורי כל מלמד, מה היה? היה תשוט, את השוט, את הרצועה עם המקה לאור, או משהו כזה, שאם התלמיד לא, לא ידע לקרוא כמו שצריך או לא התנהג כמו שצריך, מה היה חוטף? מכות. אז הוא אומר, פעם, הוא אומר, הוא התחיל לדבר, פעם, הוא אומר לה, זה הכנס למלמדים. הוא אומר, פעם, המלמד היה צריך להרביץ. אז הוא אומר למלמדים, אל תרביצו, בדור שלנו לא מחנכים במכות. ואז צריך לדבר ריבונו של עולם, ריבונו של עולם, מכות זה לא עובד. באושוויץ אף אחד לא חזר בתשובה. כך אמר ריבונו של עולם, תפסיק לחנך אותנו עם מכות. ולכן בפסקה הזו זה מעניין, רב צדוק שלא זכה לילדים, אוקיי? בנישואים השלישים שלו, ב-11 השנים האחרונות לחייו, 10 השנים האחרונות לחייו, 10 השנים לחייו, אז הוא באמת כבר התחתן עם אלמנה שהיו לו כמה ילדים והוא חיתן אותם. אבל הוא אומר, צריך להתנהג ברכות. וגם אם יש בן שהוא כביכול בגדר רשע, ויכול להיות שהוא באמת רשע, למען דאמר. אבל תאהב אותו, אל תשרוף גשרים, אל תנתק קשרים, כי יכול להיות שמענכד או מענין, לך תדע. תמיד לשמור על ערוץ תקשורת פתוח, על זה נרחיב גם מחר בעזרת השם בפסקה הבאה שהיא מאוד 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 חשובה וגם בהתוועדות לפרשת נוח, ספוילרים, כן? אז כל זאת ועוד, השיעור הבא, שנזכה לא רק לדבר על זה גם לחיות את זה, ברור אדוני לעולם, אמן, <אמן> ואמן.